שלום חברים, זה במבה בוי פה, וברוכים הבאים לשבוע הרביעי של הבאטל פאס. אני אראה לכם את המקומות שאליהם צריכים להגיע, וכמובן אני אאחל לכם הרבה בהצלחה. אז בלי להוסיף במילים, אלה הצ'אלנג'ים שלנו, הצ'אלנג'ים של שבוע 4. חייב להגיד שהצ'אלנג'ים של השבוע הם די פשוטים יחסית לשבוע שעבר ולפניו. אין יותר מדי מקומות נסתרים שצריך למצוא. אם אתם זוכרים, חלק מהברווזים היו בקצוות של המפה, שהיה קצת צריך להבין איך להגיע אליהם. טוב, אז המשימה הראשונה שלנו של השבוע היא לתת 1000 דמג' עם אסולט רייפל לאויבים, זאת אומרת עם M16 או עם AK או סקארל או הפמאס החדש. אפשר לעשות את זה בכל מוד, בסולו, בסקואד, מה שבא לכם. המשימה הבאה היא לחפש 7 תאבות בווילינג וודס, קיים על המפה, לא חדש לנו, מכירים. המשימה הבאה זה לחפש בתוך 7 אמו בוקסס, זה הקופסאות שבהם יוצאים הכדורים. גם בכל מקום במפה אין מקומות ספציפיים, פשוט תחפשו אותם מאוד מאוד פשוט, יש בכל אזור כמה וכמה כאלה. והמשימה הבאה זה משימה שעוד לא ראינו לדעתי אף פעם, משימה שבה צריך להגיע למרכז העיגול 3 פעמים באותו משחק. זאת אומרת, לנחות בהתחלה, להגיע למרכז של העיגול, לחכות לעיגול הבא ולהגיע למרכז שלו, ואחריו למרכז שלו. טוב, אז המשימה הבאה היא לחפש בעצם בין ספסל לבין אוטוגלידה והליקופטר. אני אראה לכם איך מגיעים לשם. זה באזור מויסטמייר, יש שם את הסט צילום עם ההליקופטר, אז זה שמה. המשימה הבאה היא בעצם להרוג בן אדם אחד עם טראפ, נחתו איפשהו בטילטד, זרקו שם טראפ ויאללה בלגן, ולהרוג 3 אנשים בסנובי שורס. כמו שבוע שעבר, אפשר לעשות את זה במשחק אחד או בכמה משחקים. בואו נעבור לאיפה למצוא את הכוכב שלנו. תודה רבה לצבי החברים, מקווה מאוד שנהנתם. כמובן כמו שבוע שעבר אני אפרסם את המיקום של הכוכב הנסתר שמשיגים אחרי שמסיימים את כל משימות השבוע, אני אפרסם את זה בתגובות, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא חברים עם עוד סרטון של באטל פאס.